שוב אנחנו אומר רב ניסים ארגן את הצער קסטה האחרונה שיש בתקווה שבעזרת לא יתברך שמונה אני שיהיה לעוד קלטות שלו שאני יכול להכניס ליוטיוב אוהב אתכם שמנו לייק ויהיה לכם הרבה דברים מעניינים גם הרב ארגן ועוד וכולי וכולי אז מתנו לכם להקלטת אני מסתדל בדרך כלל להביא יסודות מהתורה שנלמד מהם אורחות חיים. ישנם הרבה גורמים שגורמים שמביאים את האדם להידרדרות רוחנית שהוא לא היה רוצה להיות בה. ואני חושב שאם בני אדם היו מודעים לצרות, לאסונות או לחורבן שלפעמים הדבר גורם, היו יכולים לחסוך לעצמם הרבה סבל והרבה צרות. אני רוצה להביא כמה ראיות לדבר הערב על אחד האויבים החזקים ביותר של האדם. האדם יכול להיות צדיק גמור, ואם הוא לא מודע, הוא לא מוכן, הוא לא יודע מזה, מהאויב הגדול הזה שעורף ומחלה יותר מכל השואות בעולם, יותר מכל המלחמות בעולם. האויב הזה זה ההשפעה הרעה של הסביבה והחברה הרעה. החברה הרעה, רבותיי היקרים, כאן בארץ, ב-40 שנה האחרונות, נהרגו אלפי חיילים במלחמות, אלפי אנשים בתאונות, פי מיליונים נהרגו יהודים רבים במשך ההיסטוריה, עבדו לנו יהודים רבים במשך ההיסטוריה על ידי חברות רעות, השפעה רעה של חברה רעה. אדם יכול להיות עקשן יום, יומיים, שלושה, להחזיק מעמד בחברה רעה. אבל סוף סוף, בדרך כלל, האדם מתפורר. לפעמים אדם, איש או אישה, למרות שיודעים את האמת, טוב טוב, מוכנים להתאבד ולא להתבייש מהחברה הרעה. לא לעשות מה שהחברה הרעה אומרת לעשות. האדם נסחף אחרי החברה הרעה כמו זרם של נהר שוטף, שאי אפשר לעמוד מפניו. וכולנו לא עומדים מפניו. אני אביא ראיות. דוד המלך בספר תהילים מתחיל את הספר שלו בצורה מתמיהה. דוד המלך, הגמרא אומרת בברכות, כל פרשה שחביבה לפני דוד המלך התחיל בה באשרי וסיים בה באשרי. דוד המלך הספר שלו, ספר תפילות לקדוש ברוך הוא, ספר דבקות בקדוש ברוך הוא, שירות ותשפחות. מה לדעתכם הפרק הראשון היה צריך להתחיל לדבר? יראת שמיים. אשרי האיש אשר הלך ביראת שמיים. ואשרי האיש שעשה יראת שמיים, בצדיק גדול. זה ככה יצא להתחיל? דוד המלך! כל 150 פרקים שלו, דבקות בקדוש ברוך הוא. ואתם יודעות, בדרך כלל, כל מחבר שמתחיל איזה ספר, לא חשוב איזה ספר, בהקדמה הוא כותב מהתוכן של הספר. מה הוא כותב בספר? אז היות ודוד המלך כותב ספר שירות ותשפחות לקדוש ברוך הוא, לדעתי היה צריך להתחיל פרק שלהם להודות לקדוש ברוך הוא על התורה ויראת שמיים. אני הייתי מתחיל את הספר בפרק קי"ט נגיד. אשרי תמימי דרך, הולכים בתורת השם וכן הלאה.
ומה דוד המלך עושה? דוד המלך מתחיל את הספר שלו בדבר נורא, דבר פלא. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. אני לא מבין דוד המלך, מה אתה רוצה לרשעים? לא, אנחנו לא נלך. למה אתה לא מתחיל ביראת שמיים? בתורה, בתכלית הבריאה, בצדקות. למה אתה מדבר בתחילת הספר לא ללכת בדרכי הרשעים, לא לעמוד שם, לא לשבת שם? מי רוצה את זה? היי, דוד המלך מגלה לנו סוד. הגמרא אומרת במסכת ברכות, היות והפרשה חביבה עליו, התחיל בה באשרי וסיים בה באשרי. דוד המלך ידע היטב, עם כל הכבוד לתורה וכל הכבוד ליראת שמיים וכל הכבוד לחסידות וכל הכבוד לצדקות, אם האדם יהיה בחברה רעה לא יישאר מזה כלום, ויתחבר לרשעים ויהיה כמותם. רבותיי היקרים, מה שעושה את האדם אדם זה החברה. רבי ישראל מסלנט אמר, מה ההגדרה של אדם? אומר רבי ישראל מסלנט, אדם מורכב ממה שהוא קרא, שמע וראה. אם הוא קורא, שומע ורואה דברים טובים, הוא אדם טוב. אם הוא קורא, שומע ורואה דברים לא טובים, הוא אדם רע, ולא עוזר מה המהות שלו. הרמב״ם כותב, בהלכות דעות פרק ו', דבר פלא. אנחנו לפעמים טועים וחושבים, לפעמים איזו אישה הולכת לקרובים חילונים, אני אומר, את לא פוחדת שתתקלקלי? לא, אני חזקה. מה זה? היא חזקה. אבל רואים איך שהיא משתנית, הילדים משתנים. אני זוכר שפעם אחת בחורה אחת עזבה את סמינר בית יעקב, והייתה חסידה וצדיקה, והייתה צנועה בסמינר, ממש הייתה בת צנועה מאוד, ועזבה מוקדם לפני שסיימה. ואני אמרתי לאותה בת, היא הייתה מאוד צנועה, לובשת חצאית ארוכה והכל צנוע, והייתה ממש מתפללת שלוש פעמים ביום ותהילים בין הארוחות, בין התפילות ככה. בקיצור, אותה בת, אני זוכר, זה מעשה שהיה, אני באתי ואמרתי לה, מה תעשי אם תעזבי את הסמינר? היא אמרה, אני אלך לעבוד. והיא מצאה עבודה באיזה חברה בהרצליה. אמרתי לה, תתקלקלי. כשאני אמרתי לה שהיא תתקלקל בחברה היום, היא התחילה לבכות, היא כעסה עליי מאוד באותו יום, לא דיברה איתי. אני אתקלקל? אתה לא מכיר אותי. אני אתקלקל? היא לא יכלה לעכל איך אני מעיז לומר שהיא תתקלקל. היא תתקלקל? למה היא נולדה בלי יצר הרע כנראה. עם כנפיים של מלאך. הבת הזאת ממש בכתה שאני פגעתי ברגשות הכי עדינות שלה. כאילו אין לה אופי. יצאה מהסמינר צנועה למופת. הבת הזאת, אחרי שלושה חודשים הלכתי לבקר בביתה, ראיתי שהחצאית 3 סנטימטר נהייתה יותר קצרה. טוב, אמרתי, זה לא כל כך, לא כדאי להתחיל להעיר לה, לא כל כך נורא. עוד 3 חודשים בקיץ, התחילה ללכת, השם ישמור, לחוף מעורב. עוד 3 חודשים התחילה להתלבש כאחת הפרוצות ממש, בפריצות איומה. ואני אמרתי לה, אמרתי לך שתתקלקלי, ואני התקלקלתי, אומרים לי שם שאני הכי צדיקה. הצרה היא כשאדם נופל לא מרגיש שהוא נופל. כשאדם מתדרדר לא מרגיש שהוא מתדרדר. אדם אחד בבניין של 100 קומות, הוציא את הרגליים החוצה מהחלון, רצה לקפוץ. אומר, מה אתה קופץ? אומר, לא, אני אעצור אחרי 8 קומות. אני קופץ קומה אחת רק, 8 קומות. כשנופלים, נופלים עד לתום, עד לתום, עד לתום. אי אפשר להאמין. לפעמים אני פוגש אנשים שהיו צדיקים, חברים שלי, והלכו לערים רחוקות,
נערים רחוקות, ואני לא פגשתי אותם 10 שנים. אני הולך אחרי 10 שנים, במקרה נתקעתי באותה עיר, ביקרתי באותה עיר, אני רואה איזו הידרדרות. הוא כבר נראה אחרת. איזו הידרדרות. הזקן שלו קצר פה יותר לאט לאט והתחיל לגדול מאחורה. ואשתו בר בינן, ועיתונים לא כשרים, לא נקיים על השולחן, והילדים שלו מתנהגים כמו ילד רחוב. אני אומר להם, מה זה? אז היא אומרת, באמת, אנחנו התקלקלנו פה. והם באו לתקן, באו להשפיע, באו להיות שם המנהיגים בעיר, הרבנים בעיר. כמה שהחברה משפיעה, אין לנו מושג. אין לנו מושג. הרמב״ם, שכל תורתו תורת אמת, תראו מה הוא כותב בהלכות דעות. דברים ברורים הוא כותב בקשר לחברה. איך להיזהר מהחברה? כותב הרמב״ם, דרך בריאתו של אדם. האדם נולד כך, אם ירצה או לא ירצה. אין לו ברירה. זה לא תלוי בבחירה שלו בכלל. אין בזה בחירה. דרך בריאתו של אדם, להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו, גם בדעות, בהשקפה שלו, ובמעשים שלו, אחרי רעיו וחבריו, נוהג כמנהג אנשי מדינתו. הוא אומר, האדם נולד עם טבעים, להיות נמשך אחרי החברה, אם ירצה ואם לא ירצה. לפי כך, אומר הרמב״ם, מסקנה, צריך האדם להתחבר לצדיקים ולשבת אצל החכמים, תמיד, כדי שילמד במעשיהם, ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך, כדי שלא ילמד במעשיהם. הוא ששלמה המלך אומר, הולכת חכמים, יחכם. מי שהולך עם חכמים, אפילו שהוא לא חכם, הוא יהיה חכם. ורועה כסילים, הולך עם כסילים, טיפשים, ירוע, יהיה יותר גרוע מהם. ואומר אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד. ממשיך הרמב״ם ואומר, ואם האדם הזה היה גר במדינה שמנהגותיה רעים ואין אנשיה הולכים בדרך ישרה, ואם הוא היה גר במדינה שאנשים רעים הולכים לא טוב, מה יעשה? ילך למדינה אחרת שמן אנשיה צדיקים ונוהגים בדרך טובה. חייב לעבור, לא לעבור דירה לשכונה אחרת, לעבור מדינה, לנסוע למדינה אחרת. ואומר, ואם היו כל המדינות רעים, היה לפה ללכת, בכל מקום יותר גרוע. כמו זמננו, כמו בזמן שלו לפני 10 שנים, כל המדינות רעים, מה יעשה? או שהוא לא יכול ללכת למדינה אחרת. מפני הגייסות או החולי, יושב לבדו בדד יחידי. התבודד בבית! כעניין שנאמר בפסוק, יושב בדד וידום. ואם לא מניחים אותו לשבת בדד, מוכרח להתחבר איתם. יברח להרים, למערות, יצא למערות, יגור במערות, בשדות, לחוחים ולמדברות, ואל ינהיג עצמו בדרך חטאים, כעניין שנאמר, מי יתנני במדבר ולא נורחים. פוסק הרמב״ם, שאם הוא נמצא במדינה שמנהגותיה רעים, החברה רעה כמו זמננו, הוא כותב על הזמן שלו, כמו זמננו, אם הוא היה בזמן הזה, היה בורח לירח. כמו זמננו, ילך למדינה אחרת, ועם כל המדינות כאלה, או שלא נותנים לו לברוח למדינה אחרת, יושב בדד יחידי וידום. ואם לא נותנים לו לשבת בדד, מוכרח להתחבר איתם, מוכרח להיות איתם, יברח ויתחבא במערות ובחוחים, כמו בעלי חיים, להתחבות במערות, ואל יתחבר עם הרשעים. למה אם הוא יתחבר עם הרשעים, הוא יהיה כמותם? למה איך הרמב״ם יודע? בגלל שהרמב״ם אומר שדרך בריאתו של אדם להיות נמשך אחרי חבריו, נוהג כמותם. זה הטבע של האדם, וזה לא יעזור שום דבר. אם הוא יהיה עם רשעים, בחברה של רשעים, במשך הזמן, הוא יהיה יותר גרוע מהם. ובאמת אתם חושבים שהרמב״ם כותב את זה בטוב מליצה? איזה מוסר? איי, אני שמעתי מעשה. כמה זה אמת, כמה צריך לפחד מהחברה הרעה. הרב מבריסק, עליו השלום, כשהיה באירופה וברח מהמלחמה במלחמת העולם השנייה,
לעבר כשהוא ברח מבריסק באמצע המלחמה, הוא עבר דרך קובנה. והרב בקובנה היה הרב קלמנוביץ', זצ"ל, ראש ישיבת ניר. אז הרב קלמנוביץ' שמע, הוא סיפר, אני שמעתי אותו, הוא סיפר שהרב קלמנוביץ' סיפר שהוא שמע שהרב מבריסק, הצדיק, הגאון, בא לקובנה בזמן המלחמה, ושם בקובנה עוד לא הייתה מלחמה. אז הוא בא לבקר אותו. שאל איפה הוא גר, באיזה דירה, באיזה חדר. הוא נכנס לאותו חדר, הוא דפק. היה דלת, ודפק, דפק, דפק. מי זה? אז הוא אמר, הוא ראה שהרב קלמנוביץ' ראה שהם לא פותחים את הדלת, לוקח להם חצי שעה, חשב שהם פוחדים שיש פה מלחמה גם כן. אז הוא אמר להם, הרב קלמנוביץ', תפתחו. לקח להם חצי שעה לפתוח. הרב קלמנוביץ' נכנס לחדר, רואה את הרב מבריסק, אשתו והילדים, ומאחורי הדלת הם פירקו חביות של אבנים, עפר, שקים של עפר, מאחורי הדלת. מה חושבים? מי ידע, הוא עשה מהבית שלו מקלט, הוא בטח פחד שיש לו מחבלים. אז הוא אמר לרב מבריסק, למה כבודו שם פה את השקים של עפר מאחורי הדלת ואת הפחים של החול והעפר? אתה חושב שיש פה מלחמה? פה אין מלחמה. אבל לא, זה הלכה מפורשת ברמב״ם. אז הוא אמר, מה אתה עושה פה הרב קלמנוביץ', מה אתה עושה בעיר? ואני הרב של העיר. ואתה הרב של העיר, לא יודע, הלכה כזאת, לשים מאחורי הדלת שקים ופחים וחביות של אבנים ועפר וחול? הוא אומר, התבוננתי, הוא לא זוכר שיש דין לשים מאחורי הדלת פחים, עפר וחול? הוא אומר, לא זוכר. אז הרב מבריסק הלך לקח את הרמב״ם, והתחיל לקרוא לו את הרמב״ם. הייתי נמצא בעיר שמנהגותיה רעים, ילך למדינה אחרת. ועם כל המדינות כך, יברח למדבר, למדבר. אז הרב מבריסק אמר, אני לא יתנו לי עכשיו לצאת למדבר, יש מלחמה, אי אפשר לצאת למדבר. מה זה העניין של מדבר? התבודדות. אין מגע עם העולם החיצון. עשיתי מהבית שלי מדבר. שמתי פחים חביות מאחורי הדלת, שכל פעם שצריכים להגיע לעיר לוקח שעה. כל פעם צריכים ללכת למקור שעה. לזכור! לזכור! שבחוץ יש סכנה! הרחוב מלא חיידקים! מלא מחבלים! מלא חוטאים! מלא מחטיאים! מלא רוח רעה! סכנת נפשות לעבור ברחוב! הרב מבריסק פחד על עצמו, פחד על הילדים שלו, שלא יצאו לרחוב, עשה מהבית שלו מדבר. כמה צריך לבדוק כשהאישה רוצה לנסוע לאיזה מקום? איפה את נוסעת? הילדה אומרת, אני נוסעת, פתחו משהו חדש. נזהר, איפה זה? מה זה? פתאום היא רואה שהילד שלה התקלקל, היא לא מבינה למה. הבת שלה התקלקלה, היא לא מבינה למה. זה הרמב״ם כותב. אם הרב מבריסק היה צריך לעשות מהבית שלו מדבר, אנחנו צריכים לעשות את הבית שלנו במדבר, במדבר. שני דברים. לגור במדבר ולעשות מהבית מדבר. ממש ללכת ברחוב. לפעמים כשאני צריך לנסוע בשביל הישיבה באיזה עיר, אני משתדל לו לנסוע דרך רחובות ראשיים של העיר. בר מינה, לא עליכם כל עוברי דרך. ממש נורא, נורא אישום בושה. החציפות, הפריצות, איך שהולכים ברחוב, השם ישמור איך שהולכים ברחוב, וזה משפיע. עכשיו, מה אני? אדרבה, אני מתחזקת יותר. מתחזקת יותר. אני אמרתי, איי, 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 רבותיי, שמעתי מאדם גדול, יש אנשים שהולכים ברחוב ורואים פריצות וגרים על יד חילונים, איי, ונעשים חולנים, איי, ואנשים האלה אומרים, עליי זה לא משפיע, עליי זה לא משפיע. איי, לאותם אנשים שמעתי מעשה גדול. אתם יודעים, רבותיי היקרים, למה זה לא משפיע עליהם? למה רואים פריצות וזה לא משפיע? אני אגיד לכם למה. לפני עשרות שנים, איך היו עושים בתי שימוש? לא היה ביוב של העירייה. ככה עושים מים, זה הולך בעירייה לאיזה מקום. לא היה ביוב. אני זוכר. היו עושים בכל דירה מתחת לזה בור בית שימוש, חור, כשזה מתמלא, מביאים כמה ערבים, איזה, והיו עם דליים, מוציאים את כל הצועה של כל השנים, מוציאים, שופכים. איזה סרחון היה אז? מר מנן לא הלכים. אי אפשר לעבור באותו רחוב. כל מי שעובר באותו רחוב עושה ככה. פעם אחת, במאה שערים, נסתם בית שימוש נתמלא, היו צריכים לרוקן,
אז באו כמה ערבים עם חמורים וזה, לרוקד את הבית שימוש. מרחוק היה סרחוק. עבר יהודי אחד צדיק, סיפר לי, אז 100 קילומטר הוא כבר בריח פלח. אז הוא עושה ככה, הוא לא יכול לעבור. צריך ללכת עם זה של צוללנים, עם חמצן. אי אפשר לעבור. והוא ראה שהערבים שמולקים לא עושים פרצופים, לא ככה, לא ככה, יושבים שם. ואחר כך הוא ראה שבתוך הבור, עם הארץ שמוציאים את הקרקע החוצה, יעזבו לאכול שם. לא הריחו כלום, כלום. למה הם לא מריחים כלום, אתם יודעים? למה הם יושבים שם, התרגלו לזה כבר. אדם שיושב יותר מדי במקום שיש ריח, הוא לא מריח. מישהו נכנס חדש מריח, הוא לא מריח. למה הוא הפך להיות אותו דבר. אם אנחנו יכולים, אדם שיכול ללכת ברחוב, איפה שיש פריצות, לעבוד במקום שיש פריצות, זה לא משפיע עליו, סימן שהוא הפך להיות חתיכת סרחון. יושבים יותר מדי, זה לא משפיע, לא מרגישים בסרחון, לא מרגישים. לא מרגישים. אתם יודעים מי לא מריח, מי לא מרגיש בסרחון, אני אגיד לכם. הגמרא אומרת, ככלב שב על קיאו, כסיל שונה באיבלתו. כמו שכלב, אגיד לכם את האמת, כלב, בלי שהוא נקי הוא מגעיל. כלב. כל הזמן אוכל פחי השפעה, מנבר בזבל פחי השפעה, הכלב. אז תארו לכם, כלב אוכל זבל. זה לבד לא נעים. והוא מקיא את הזבל שאכל. מקיא, פתאום הקיא של הזבל. ולא רק זה, ככלב שב על קיאו, אחרי שהוא מקיא את זה, הוא הולך לקיא שהוא הקיא, את הזבל שהוא הקיא, ואוכל את זה עוד פעם. זה הפסוק אומר, ככלב שם על קיאו, כסיל שונה באיבלתו. אדם שעושה עוד פעם את השטות שהוא עשה לפני כן. אני חשבתי רעיון. למה כלב שמקיא, למה הוא מקיא את זה? סימן שהזבל שהוא אכל זה היה יותר מדי זבל. זה היה יותר מדי מקולקל, הזבל גם לפעמים מתקלקל. אז אפילו הבטן של הכלב לא יכל לעכל את זה, אז הוא הקיא את הזבל. למה הוא אכל עוד פעם תקיא? מה, הוא משוגע? הוא כלב, אבל לא משוגע. הוא לא מריח את הסרחון של הכי שלו. אם הכלב היה מריח את הסרחון של הכי, לא היה אוכל את זה עוד פעם. אומרת הגמרא, ככלב שם על קיאו, כסיל שונה באיבלתו. אלה הרשעים שחוטאים וחוזרים בתשובה, חוטאים וחוזרים בתשובה, חוטאים וחוזרים בתשובה. אם היו מריחים את החטא, אם היו מריחים את הסרחון שבעבירה, לא היו מכניסים את העבירה עוד פעם לגוף שלהם, אלא שהגוף שלהם הפך חתיכת עבירה, הם בעצמם. אז הם לא מרגישים בסרחון של החטא. אישה שיכולה לעבוד עם חילונים, ללכת ברחוב ולא מתרגשת, רואה ככה, אוי, ולא מתרגש בר מנן, צריך לזכות, לעשות קריאה כל הזמן, קריאה כל רגע, מה שנעשה ברחוב היום. למה היא לובשת ככה? זה חם לה. זה חם, מאוד חם. בגיהינם חם קצת יותר. צריך להחליט איפה שיהיה קצת חם פה או שם הרבה. היי רבותיי היקרים, לא משפיע עליי. לא משפיע עליי. אז דוד המלך, עליו השלום, פותח את ספר תהילים במקום לפתוח בתורה, במקום לפתוח ביראת שמיים, במקום לפתוח תהילה לבורא, מזמור לתודה על השם. אשרי האיש. אתם יודעים מי שאשרי האיש, איזה אדם אשריו? איזה אדם אשריו? לא אדם שלמד תורה. לא אדם שיש לו אישה צדיקה. לא אישה שיש לה בעל צדיק וילדים צדיקים. למה אם הם בחברה רעה התקלקלו, לא יישאר כלום מזה. כלום! כלום! אשרי האיש. אשר לא הלך בעצת רשעים. לא הלך לשם. לא בשביל לגור שם, לבקר! לבקר! יש לי אמא, לא פגשתי אותה הרבה שנים, היא קצת חילונית. יש לי בת דודה. יעקב אבינו היה לו אח, עשיו. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אומרים חז"ל שלא הלך אפילו לשם. למה לא הלך? בדרך חטאים? אשרי שלא בעצת אין דרך חטאים? לא עמד. אומרים חז"ל, שאם הלך לשם, סופו לעמוד שם. לעמוד הכוונה, לשהות, להתעכב קצת שם. אולי תפני לילה אחת, לא נורא, באמת, נחצה את הטלוויזיה.
רק לילה אחד. לא נורא, הילדים שנלכו עם הילדים שם לשחק. דרך חטאים לא עמד. ואם עמד שם לרגע, ובמושב לצין לא ישב. אומרים חז"ל, סופו לשבת שם, לגור שם, עד שילך לאבדון. כך דוד המלך פותח את ספר תהילים לומר לנו, שאם האדם גר בחברה רעה, אם אדם נמצא בסביבה רעה, לא יועיל לתורה ויראת שמיים, התהילים והתפילות שלו. שום דבר לא יעזור, שום דבר. לכן דוד המלך פתח בפסוק הזה. לא הגיע למסקנה, אשרי האדם שלא הולך, לא עומד ולא יושב עם הרשעים. מה זה הוא מושב לצין לא ישב? למה לא כתוב בעין לצין לא ישב? למה במושב לצין לא ישב? הבעל שם טוב שואל, צריך להיות כתוב ובמושב לצין, עין לצין לא ישב. מה זה? ובמושב לצין לא ישב. אומר הבעל שם טוב, תשמעו טוב הבעל שם טוב הקדוש. אומר הבעל שם טוב, ומושב לצין לא ישב, אפילו שהלצין כבר קמו והלכו משם. מושב לצין, מקום שישבו שם לצין לא ישב. שהמקום נהיה טמא ומשפיע על רעה. ומושב לצין לא ישב, אפילו במקום שישבו שם לצין, ישבו שם. הם הלכו כבר, המקום משפיע לרעה. יכול לטמא את הנפש. פעם אחת חסיד של הבעל שם טוב קנה סידור חדש. הוא פתח את הסידור וניסה להתפלל בדבקות, לא הלך לו. איך שהוא פותח את הסידור, באים לו מחשבות רעות, כתירה, מינות, ככה כל מיני מחשבות. עוד פעם פותח, עוד פעם בוכה, ועוד פעם לא הולך, לא הולך. אז הוא בא לבעל שם טוב, רבו, אומר לו, רבי, קניתי סידור חדש, מה שאני מתפלל, מתפלל, הכל מבולבל אצלי מאז הסידור החדש הזה. אמר לו הבעל שם טוב, מחלל שבת, תסתכל פעם בסידור, ולא יעזור כלום עד שתחליט את הסידור. אסור להסתכל על פני רשע, הגמרא אומרת. זה משפיע. אתם יודעים, אישה בוגדת, אישה סוטה, שאף פעם לא עולה מגיהינם. כל היורדים לגיהינם סוף סוף עולים, חוץ מאישה בוגדת. ואישה בוגדת, סוטה, הייתה באה לבית המקדש, נותנים לה לשתות את המים הממררים, על יד כל האנשים. ומיד במקום, אם היא חטאה, הבטן הייתה מתנפחת ומתפוצצת על יד כולם. הייתה נופלת, המסר שלה נופל, הבטן שלה נופלת, הייתה מתה על יד כולם. מה דעתכם, מי שרואה דבר כזה, צריך להיות צדיק או להתקלקל? צדיק. ראיתי איך שסוטה מתה! הוא יהיה צדיק גדול. והיה הגמרא להגיד לנו ההפך. הרואה סוטה בקלקולה, הוא רואה איך שהתפוצצה ומתה לה, הבטן נפלה ומתה, חתכות. יזיר עצמו מן היין, יהיה פרוש, צנוע, לא ישתה יין, אפילו בקידוש. למה יכול להתקלקל להיות סוטה בעצמו? למה הוא ראה סוטה? זה ארץ, זה משפיע. זה קרניים כאלה, רנטגן כזה, נכנס, בלי שאדם מרגיש. אבל לא איך שהיא מתה, איך שהיא נשרפת, לא מועיל. השפעה איומה! הרוצח. איי, הרוצח. התורה כותבת מצוות עשה מדאורייתא. אחד מתרי"ג מצוות, כמו מצווה לשמור שבת. התורה כותבת לרוצח, מצווה מפורשת. תכין לך הדרך לעשות חילוט, שהוא ירוץ, יהיה קל לו למצוא את עיר מקלט. עיר מקלט, מקלט, חיצים, מקלט, הוא רץ, רץ, לא שואל אף אחד. למה בעלייה לרגל אין מצווה לשים שלטים? עלייה לרגל, ירושלים, ירושלים, אין! למה? למה עולים לרגל צדיקים, העמק דבר אומר, העולים לרגל הם צדיקים, שלא יחפשו, שיראו אותם הילדים והאנשים יהיה שמח וכולם יעלו לעבוד את השם. הרוצח, אם לא יהיה שילוט, הוא ייכנס לעיר, ישאל את הילדים, איפה, הם מקלט? הילדים למשך שנייה, הוא במהר לברוח, הילדים למשך שנייה אחת יראו את הפנים של הרוצח, זה ישפיע עליהם ויהפכו גם כן להיות רוצחים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהילדים הקטנים, שהנשים והאנשים יראו את הרוצח לשנייה. תכין לך הדרך, שימו שלטים, שהרוצח לא ייפגש בבני אדם, שלא יראו אותו. היום, אדם שעושה איזה עבירה, מה עושים איתו? אם הוא עבריין בלי דיפלומה, מכניסים אותו בכלא עם עבריינים עם דיפלומה, והוא יוצא מהכלא MA, יעני בוגר אוניברסיטה של, של עבריינות. יוצא עם תואר בדופלם, של, אם הוא היה רוצח לא מדופלם, הוא נהיה אחרי הכלא בדופלם. למה? הוא יושב שם עם רוצחים וסביב וזה, והוא לומד, אומרים לו, אתה עשית איזה כלום, זה מה אני עשיתי.
באיזה כלא התורה הקדושה שמה את הרוצח? באיזה כלא? עלי מקלט. מה זה עלי מקלט? רק גדולי הדור היו שם. כהנים גדולים, לוויים, עלי הלוויים. למה שאם הרוצח יבוא, ינשום אווירה של קדושה, יתאר, יתקדש, יתרפא, יתקן, יהיה בן אדם. למה החברה משפיעה? הסביבה משפיעה? השם ישמור מה שנעשה. השם ישמור. אני קראתי איזה מאמר שהייתה קהילה של יהודים בסין. עד היום יש זכר לחורבן, איזה בית כנסת עתיק בסין. אלפי משפחות הפכו להיות סינים, גם במראה, גם בדעות. היום אנחנו מכירים אותם, התבוללו עם הסינים. יש קהילות שלמות של מיליוני בני אדם שנכחדו בעולם בגלל ההתבוללות של החברה. והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. אי אפשר להחזיק מעמד. כמה יהודים ברוסיה מחזיקים מעמד? כמה יהודים באמריקה מחזיקים מעמד? מתבוללים במהירות. מה שהנאצים לא הצליחו לעשות לנו, אנחנו עושים לעצמנו בהצלחה על ידי התבוללות והנישואי תערובת. אני אמרתי פרשת השבוע, בדרך רמז יש דבר משונה. אחרון, עד היום האחרון. זה אחד האוכל. תמורה דומה. תסולה. פת פרה אדום. בדרך רמז יש דבר משונה. בדרך רמז. אני אמרתי פרשת השבוע, בדרך רמז יש דבר משונה. מצוות פרה אדומה, שלמה בתמימות, קדושה, הפרה הזאת, מקריבים אותה, ואם יש בשערה אחת שחורה, שני שערות שחורות פסולה. ואני אמרתי פעם שזה לא מועיל, היום אני לא מבין מה הסיבה, יש לה שתי שערות שחורות פסולה, וקשה להשיג פרה אדומה. כבר 2,000 שנה מחפשים פרה אדומה וכל העולם לא מוצאים. אין.
דרך אגב, זה אחד ההוכחות שהתורה מהשמיים. למה? בכל הדורות, ממשה רבנו, עד בית המקדש האחרון, עד היום האחרון, כשיוצאים פרה אדומה, נגמר האפר, מצאו פרה אדומה. 9 אחדים. ב-2000 שנה שלא צריכים, אין מי שיתאר אותנו, לא מצאו פרה אדומה. זו הוכחה גדולה שהתורה מהשמיים, הנה עכשיו אין. כשנצטרך, מיד יצאו. בקיצור, מאוד קשה למצוא פרה אדומה. פשוטה, שאלה פשוטה שאלתי. שתי שערות שחורות פוסלות אותה, שווה מיליונים דולרים. אמרתי, קודם כל היום יש צבעים איפור, אפשר לצבוע להם שתי השערות, תראה מאוד יפה. לא ירגישו. וגם כן, יש עוד פטנט, עם פינצטה להוציא לה את שתי השערות שחורות, תראה עוד יותר יפה. אז מה הבעיה? חסר שלמות, היא לא תהיה שלמה. פרה אדומה, כמה שערות יש בפרה אדומה? אתם יודעות? מיליארדים. אם יש בה שתי שערות שחורות, היא פסולה. אז אם אדם יש לו שתי מילים שחורות, הוא מוציא כל יום מהפה. אישה מוציאה כל יום שתי מילים שחורות מהפה. שתי מילים? כל רגע שתי מילים. אי אפשר לטהר איתה, אי אפשר להיטהר איתה. בקיצור, הפרה האדומה, אחד מהדברים שלא מובנים, הפרה השלמה והאדומה והשלמה בהתמימות, יש לה כוחות, רבותיי היקרים, לטהר אנשים, לקדש אנשים טמאים, שלא יכלו להיכנס לבית המקדש, עכשיו נכנסים. ואלה שמתעסקים איתה ומתארים, הם בעצמם נהיים טמאים. מה התורה רוצה לרבות לנו כאן דבר פלא? לפעמים את הולכת לקרב את המשפחה שלך, את הולכת לקרב רשעים, ואת בעצמך מתקלקלת, יורדת. מצווה לקרב, אבל לא להתקרב. ואני הוכחתי את זה מהתורה. אני ראיתי שזה הכוונה, פרה היא מטהרת, והיא בעצמה, אלה שמתעסקים איתה נטמאים. הכהנים שמטהרים איתה, הם בעצמם נטמאים. לפעמים אדם יורד לקרב, הוא מתקרר, הוא בעצמו נופל. צריך להיזהר מאוד כשיורדים, להיזהר, אסור להתחבר לרשע, אפילו משתחזר אותו בתשובה. מצווה לקרב אותו, לא להתקרב אליו, זה הבדל עצום. אני למדתי את הרעיון הזה מהתורה. אברהם אבינו, יש שתי גמרות, חזלים, סותרים. פעם אחת כתוב, כשאברהם אבינו שלח את לוט, אמר ללוט, ייפרד נא מעליי, עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה. הקדוש ברוך הוא כעס על אברהם אבינו. אמר אברהם, לכולם אתה מקרב, ואת בן אחיך אתה לא מקרב? כעס עליו, למה הוא לא מקרב אותו? מצד שני כתוב, וידבר השם אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מעימו. אחרי שלוט עזב אותו, השם נגלה אליו. אומר רש"י, מכאן, שכל זמן שלוט היה איתו, הדיבור פרש ממנו, השם לא נגלה אליו. אני לא מבין. מצד אחד, השם לא נגלה אליו כל זמן שלוט איתו. מצד שני, השם כעס עליו, למה אתה שולח את לוט? תקרב אותו. זה סתירה. אמרתי כאן תשובה אמיתית. זה מצווה לקרב את לוט. תקרב אותו, ממרחק. אבל אל תתקרב אליו. מה אתה מדביק אותו אליך? מה אתה מתקרב אליו? וכאן את רוצה לקרב מישהו. אני ראיתי בזוהר שאסור להזמין רשע הביתה. רשע הביתה אורח. אסור, הייתי בזוהר השבוע, אסור להזמין רשע הביתה שהילדים, הבית לא יושפע ממנו. פחד! ובאמת, אחד מגדולי מלכי יהודה, צדיק, בערת העבודה זרה, תורה דירת שמיים, כתוב בדברי הימים, בית, יהושפט, היה כזה צדיק וחסיד וירא שמיים, ופעם אחת עלה לרמות גלעד יחד עם אחזיהו מלך ישראל. מה מיד הנביא נגלה? מיד הנביא נגלה ליהושפט ואמר לו, בהתחברך, כי התחברך עם אחזיהו, פרץ השם את מעשיך, והוא מת בחרב. למה התחברת אליו? כמה צריך להיזהר? היה צדיק, הפיץ תורה. וחז"ל אומרים, דתן ואבירן נבלעו עם קורח, יחד, הם, נשיהם וטפם. למה דתן ואבירן איבדו את עולמם? אומר המדרש, אוי לרשע, אוי לשכנו. דתן ואבירן, לפי שהיו שכנים של קורח, שהיה שרוי בדרום, לקו יחד איתו, ועבדו מן העולם. בגלל שהיו קרובים, גרים לקורח, איבדו את עולמם, וקורח היה עם זקן, צדיק גדול. כמה צריך להיזהר מאדם שהוא לא שלם בעבודת השם. מה יותר מזה? אברהם אבינו, אני אמרתי פעם, כשאברהם אבינו קיבל הוראה, שרה אבינו ראתה שישמעאל נצחק. לא משחק, היום כל ילד משחק. אם לא משחק, משעמם לו.
משחק. האמא שולחת אותו משחק. לך בחוץ, אני רוצה לשפוט אותו. לך בחוץ. מה בחוץ? זהרי, מי יש שם בחוץ? עדיף שהבית יהיה מלוכלך, מאשר הנשמה של הילד תהיה מלוכלכת. אנחנו לפעמים דואגות יותר לבית מאשר לנשמה של הילדים. תלך בחוץ, תלך ברחוב, כולכם ללכת ברחוב, תקנו פלאפל. מתקנים את הנשמה של הילד, שם הוא פוגש חברים רעים, היא פוגשת חברים רעים, ובר מנן, בר מנן, הרבה מקרים היו. ברחוב, העיקר שהרצפה תבריק, והילד יחשיך. אברהם אבינו, רבותיי היקרים, ותר שר, ותראה שרה את בן הגה אבידית, וצחק, וצחק. מיד שהיו ילדים קטנים, וכמה זה כואב לזרוק ילד מהבית לרחוב, למדבר, זה בן של אברהם אבינו. היא אומרת לאברהם, תגרש את הילד הזה לאמא שלו. הוא בן של אברהם, בן שלו! וירח מאוד בעיני אברהם, בן שלו! אהב אותו, גרש אותו, ראיתי אותו משחק. הוא הכניס עיתון הביתה, הביא מעריב. במקום מעריב להתפלל מעריב, הביא עיתון מעריב. אני פוחדת, היא קלקלת הבן שלי, העקדה שלמה, אני פוחדת, אני פוחדת. ככה מתחילים, בהתחלה עם עיתון, בסוף בר מינן. אברהם היה כואב לו, עד שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם. כל אשר תאמר לך שרה, שמע לקולה, תשמע לה. השם הסכים עם שרה, שיצחק אבינו עולה תמימה, יצחק אבינו פחד יצחק. כמה הוא פחד מהמת הדין, פחד יצחק. יצחק אבינו עולה תמימה, עקדה, עלול להיפגן, לא להיות ראוי לקורבן העקדה, עלול ללמוד במעשה ישמעאל. יצחק עלול להתקלקל, השם הסכים איתה, אבל תשמע לשרה, תזרוק את ישמעאל מהבית, הוא עלול להתקלקל, הבן שלך תזרוק אותו לרחוב. פחד, פחד. והחזל מספרים שאחרי שהוא זרק את ישמעאל למדבר פרן, אחרי 3 שנים התגעגע אברהם אבינו לישמעאל, הלך לבקר אותו, נסע שבועות למדבר, והוא הגיע למדבר פרן, ועבודה קשה, אז לא היה רכבת, לא אוטובוסים. הוא נסע על חמורים, היה מאוד קשה, יהודי זקן. הוא הגיע בסוף למדבר, הוא שאל אותם, איפה גר ישמעאל? אמרו לו, באוהל הזה. הוא בא לאוהל, אישה יצאה לקראתו. איפה ישמעאל? הלך לכתוב תאנים במדבר, תמרים במדבר. כמה זמן לוקחים לכתוב תאנים? הלך למקולת, יחזור עוד כמה רגעים. אברהם אבינו לא נשאר, הסתובב והלך. אחרי 3 שנים חוזר, איפה ישמעאל? הראו לו. איפה ישמעאל? הלך לכתוב תאנים במדבר, תמרים במדבר. הוא לא נשאר, המדרש אומר, אברהם לא חיכה. כמה זמן כותבים תאנים? שעה, שעתיים, תמרים. הוא חזר בחזרה. שאלתי, א', למה אברהם אבינו לא חיכה שהבן שלו יישאר? 2 ימים הוא נסע בדרך לשם, יכל לחכות 2 שעות. שאלה שנייה, זה שלא פגש את בנו ישמעאל בבית, פעמיים הוא בא והוא לא היה בבית, הכל בידי שמיים. בשמיים עשו שהוא יפגוש את בנו, למה? אברהם הבין, לקרב את ישמעאל כן, להתקרב אליו לא. את לפעמים נוסעת לחתונה. נוסעת, למה את יושנת שם? מה את נוסעת 7 ימים? אני מבין שצריכה נופש. אבל הנשמה צריכה להתאמה בגלל הנופש שלך? אני רואה נשים דתיות הולכות לנתניה, חוף הים, עוברות, שרתון, בר מנן, שרתון, שירותים, לא שרתון. בר מנן, מה שנעשה שם, זה חוף לא מעורב מעורב. בר מנן, לא, זה לא מצחיק, צריך להיזהר. ויוצאים אנשים דתיים, אנשים דתיים, אנשים, נשים, מעורבב, מבולגן, בלגן. השם ישמור, השם ישמור, קצת תירת שמיים. קצת קדושה, קצת טהרה, קצת טהרה. אפשר לאבד עולם הבא, הולך אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. הגמרא אומרת, אם יש לאדם 2 דרכים, פה דרך, שביל ופה דרך, פתאום הוא רואה אריה, הולך בדרך הזה, אריה, סכנת מוות, אריה. ופה הוא רואה אישה הולכת, צנועה, הולכת. אחרי ארי ולא אחרי אישה. הגמרא פוסקת שיסכן את החיים שלו וילך אחרי אריה, אפילו על צד שאריה יאכל אותו לתיאבון. ילך אחרי אריה, ימות, ולא ילך אחרי אישה. איך אפשר לסכן את הצניעות הקדושה של הילדים שלנו, שלנו, של הבעל? השם ישמור כמה, או שיש מציל בר מנן, מציל. מציל, מציל, ומוכר תירס, ומוכר גלידות, ומוכר כיסאות, ומוכר את העולם הבא שלנו לגיהינם. מה זה? מה זה?
ועוד היא הולכת לקנות תירס ממנו. שם ישמור. לא, היה עדיף שתיפול בסיר של התירס מאשר תהיה שם ברחוב. אני לא צוחק. צניעות, צניעות, מה יותר? בר מנה. פיקוח נפשות? אל תלכי לשם. זה לא פיקוח נפשות. לאבן עולם הבא זה פיקוח נפשות. אז אני אמרתי שהקדוש ברוך הוא עשה נס, שאברהם לא יפגוש את ישמעאל, שלא יושפע, הוא לא ראוי לראות אותו. ישמעאל לא ראוי שאברהם יראה אותו. ואברהם לא רצה להישאר ללילה לחכות שעה שעתיים בבית של ישמעאל, לא להתקלקל, לא להיות מושפע, לקרב אותו כן, לא להתקרב אליו. כן, אחי מתחתן, באה אישה שואלת אותי, חתונה מעורבת? כן, אמרתי אל תסיע לחתונה. אמרתי לה, הקדוש ברוך הוא לא יבוא שם. בחתונה מעורבת השם לא בא, אם השם לא בא גם, מה אתה תשים? אחיך, אז מה אם הוא אחיך? עשיו היה אחיך של יעקב, הוא לא נעשה לחתונה שלו. כן, כן, אין עצה, מה אפשר לעשות? שיפגעו, שיפגעו ולא יבואו לבקר אותם, זה הכי טוב. עדיף שהם ייפגעו מאשר הקדוש ברוך הוא. איפה כיבוד אביהם? ואיפה כיבוד הקדוש ברוך הוא? איי, נזכרתי. הבעל שם טוב, אחים יקרים, יש סיפור שכולכם יודעים, את הסיבה אתם לא יודעים. פעם אחת הבעל שם טוב ביום כיפור, כולם גמרו את התפילה, הוא לא רצה לגמור את התפילה. ממשיך את התפילה, ממשיך, ממשיך, עד 10 בלילה, רש"י רבנו תם עבר, הכל עבר, עוד פעם נעילה, תפילה, סליחות, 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 בוכה ובוכה, לא רצה לסיים את התפילה. פתאום נכנס איזה רועה אחד, שלא ידע להתפלל, לא ידע לקרוא, הוא ידע לעשות קוקוריקו רק. אז הוא נכנס את זה, קוקוריקו, כמו תרנגול בדיוק. חזרו שכולם הסתכלו מתחת הכיסאות, חזרו תרנגול, אבל קוקוריקו, מה קרה פה? איזה תרנגול פה? ראו שהוא עשה את זה. זרקו את החוץ, בחוצה. הבעל שם טוב אמר, אפשר להגיד קדיש, לגמור את התפילה, ברוך השם התקבלה. בוא הנה מותק, בוא, שב פה על ידי. אבל מה קרה? הוא לא ידע להתפלל, קוקוריקו, מה? וגם אנחנו נעשה קוקוריקו. אמר להם הבעל שם טוב, אני ראיתי שיש גזרה גדולה בשמיים על הקהילה ועליי. ראיתי שיש גזרה, ולא רציתי להפסיק את התפילה עד שהגזרה תבוטל, והמשכנו. וראיתי שהתפילה, הגזרה קיימת, היא כתובה בדם, הגזרה קיימת, אי אפשר לבטל אותה, ופחדתי לסיים את התפילה ובכיתי. פתאום הרועה הזה צעק קוקוריקו מכל הלב שלו, הוא לא יודע כלום, קוקוריקו לכבוד השם, הגזרה התבטלה. זה כולם יודעים. אבל למה הייתה הגזרה, ראיתי באיזה ספר, למה הייתה הגזרה על הבעל שם טוב? בגלל שהבעל שם טוב שלח את התלמידים שלו, קדושי עליון, המגידים כולם, קדושי עליון, לערים רחוקות, לקרב יהודים, ושם קצת הם ירדו ברוחניות. בגלל זה הייתה גזרה על הבעל שם טוב והתלמידים שלו. הם ירדו קצת, מי זה התלמידים של הבעל שם טוב? רב לוי יצחק ברדיץ' והאדמו"ר מקושניץ, מי זה התלמידים של הבעל שם טוב? הם ירדו קצת ברוחניות. בגלל זה הייתה גזרה עליו ועל התלמידים. גזרה נוראה. הם קצת ירדו. מה זה קצת ירדו? על מה ישרח נהיה ביום כיפור כמו הירידה שלהם. קצת ירדו. כמה צריך להיזהר לא לרדת בשום מצב, בשום מקום, בשום זמן. איי, איי. משה רבנו, הוא קורא לבן הראשון שלו גרשום. כי אמר גר הייתי בארץ לא גריה. לשם השני אליעזר. אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. אני שואל אתכם, איזה נס יותר גדול? שהציל אותו מחרב פרעה? הגמרא אומרת שפרעה תפס אותו, אתם יודעים? ושם אותו וניסו לשחוט אותו, ולמה לא נשחט? הצבא שלו נהיה שיש, לא יכול לשחוט אותו. איזה נס יותר גדול? שהוא גר בארץ נוכריה, יש היום מיליונים גרים באמריקה. איזה נס? הבן הראשון לדעתי היה צריך לקרוא אליעזר, שניצל מחרב פרעה. השני גרשום. משה רבנו הבין, זה שהוא היה במדיין שנים רבות, במצרים שנים רבות, היה לבד בודד גלמוד נודד, ונשאר משה רבנו! קרא לבן הראשון שלו גרשום, גרשם, נשארתי צדיק, זה נס יותר גדול מהחרב של פרעה. למה הוא קרא לבן שלו גרשום, גרשום, גרשום? לזכור את הנס, להודות לקדוש ברוך הוא כל רגע. כל רגע שהוא רואה את הבן שלו, גרשום, גרשם, גרשם, למה? השם הציל אותי, הציל אותי. יותר גדול הנס הזה להיות גר שם במצרים, במדיין, ולהישאר משה רבנו. הגמרא אומרת באבות, מעשה באדם אחד,
שפגש צדיק אחד ואמר לו, רצונך שתגור בשכונתנו, אתן לך כל כסף וזהב שבעולם. אמר לו, אם תיתן לי את כל העולם כולו ולא כסף וזהב, כל העולם כסף וזהב, איני דר אלא במקום תורה. הגמרא אומרת במסכת סוטה דף זין, שאומרים לאישה הסוטה, שהיא דרדרה לשאול תחתית, לשאול תחתית, ועשתה מעשית בהמה. מה אומרים לה? הרבה שכנים עושים, הרבה שכנים רעים עושים. רבנו יונה כותב באבות, פרק א', הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע. רבנו יונה כותב שם דברים נוראים. הרחק משכן רע, כותב רבנו יונה דברים נוראים. מה זה הרחק משכן רע? ואל תתחבר לרשע, שהוא עונש גדול, שאין כמוהו, כי החטא החמור פשע בו, עשה עבירה אחת. אבל זה, בכל העבירות שעושה הרשע, יש לו חלק בהן, ונמצא עושה חטאים רבים וגדולים ועצומים. אומר הרבנו יונה, אל תתחבר לרשע, למה אם אדם עושה את העבירה הכי גדולה, אז הוא עשה אותה פעם אחת. אבל אם אתה מתחבר עם הרשע, אתה שכן עם הרשע, אתה שותף בכל העבירות שכל הרשע עושה. דברים נוראים, דברים נוראים מה שהוא כותב שם. כמה צריך להיזהר לא להתחבר לרשע. המסילת ישרים כותב, אחד מהמרחיקים את האדם מעבודת השם בפרק ה', מה זה? הוא אומר, המפסיד השלישי הוא החברה הרעה, החברה, דהיינו חברת הטיפשים והחוטאים. והוא מה שהכתוב אומר, ורועה כסילים ירוע, כי הנה אנחנו רואים פעמים רבות, אפילו אחרי שנתעמת אצל האדם חובת העבודה והזהירות. אדם יודע את האמת, להתפלל, להיות צדיק וקדוש, יתרפא ממנה, או יעבור על דברים ממנה, כדי שלא ירעיגו עליו חבריו. כמה פעמים אני רואה אישה בגילוי ראש, למה? אני אומרת, בעבודה שלי יצחקו עליי. אומרת לי, אני עובדת לא את השם, את העבודה, חברות בעבודה היא עובדת. והוא מה ששלמה מזהיר, ועם שונים אל תתערב, אל תתערב עם אנשים משונים. השם ישמור, דברים נוראים. וזה מה שהתורה אומרת, שנאתי קהל מרעים, אלא אין לו לאדם אלא להתאר לקוט את עצמו. ועוד יותר, על כן אומר המסילת ישרים, מי שעיניו בראשו יותר ייזהר ויעיין במעשה מי שרוצה לקנות לו חבר, או ליועץ, או לפקיד, יותר ממה שיזהר במאכלו ובמשתהו. איך את בודקת חסה בתולעים? ככה, ככה, אוי ואבוי. איך את בודקת בשר כשר? אומר המסילת ישרים, יותר ייזהר האדם שיש לו עיניו בראשו. על כן מי שעיניו בראשו, ייזהר יותר בחברים שלו, ברעים שלו, יותר ממה שהוא נזהר במאכלו ובמשתהו. כי המאכל והמשתה יזיק רק לגופו בלבד. והחברים, תשמעו טוב, החברים יוכלו להשחית נפשו ומותו וכל כבודו. ואין טוב לאדם, אלא שיבקש לו חברים תמימים שיעירו את עיניו במה שהוא עיוור ויוכיחו באהבתם, ונמצאו מצילים אותו מכל רע. כי מה שאין האדם יכול לראות לפי שאינו רואה חובה לעצמו, הם יראו ויבינו ויזהירו ונשמר. ועל זה נאמר עוד שואה ברבי יועץ. אומר, יש לאדם שכל שיזהר יותר לחברים רעים, יותר מאשר אוכל רע. אני רוצה לומר לכם, הגמרא אומרת במסכת שבת, אם עם הארץ חסיד הוא, אל תדור בשכנותו. יש חסיד, אבל הוא עם הארץ, לא יודע ללמוד. אל תגור באותו בניין, באותו שכונה. תשמעו טוב, עם הארץ חסיד. חסיד, הוא קם מוקדם, מתפלל. אל תגור בשכונה שלו, למה? אומר רש"י, שאינו יודע בדקדוקי מצוות, ואין חסידותו שלמה, וסופך ללמוד ממנו, ואתה תתקלקל יחד איתו. והזוהר הקדוש כותב, אסור להשתתף עם עם הארץ או לעשות איתו שום מסחר. הגמרא אומרת בברכות דף בן ג', גנאי הוא לתלמיד חכם שיושב בחבורה עם עמי הארץ, שאולי יבוא להימשך אחריהם. הילקוט שמעוני אומר, חז"ל בירמיהו, אוי להם להרשעים ולדיבוקיהם, אלה שמתחברים איתם, אשרי הצדיקים ולדיבוקיהם, אלה שמתדבקים איתם. אבל תנורה כותב על המשנה באבות, הרחק משכן רע,
למה? שלא תלכה במפלתו. אתם יודעים, המשנה באבות אומרת, מי היה התנא הגדול, תלמיד הגדול של רבי יוחנן בן זכאי, מי היה? רב אלעזר בן ערך. המשנה אומרת, שהם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, כולם, כל התנאים. ורב אלעזר בן ערך בצד שני, מכריע את כולם. איזה צדיק! אומרת הגמרא, שבעצת אשתו, אחר כך היה תקופה שכל החכמים הלכו ללמוד תורה ביבנה. ואשתו אמרה לו, בוא נלך לגליל, לדיובס, יש שם מעיינות, ינות, מרפא, מקומות טובים. אומרים, אומרת הגמרא, רב לעזר ולערך איקלה להטעם. אמר רבי חלבו, היין של פוגנייטה ומים של דיובס קיפחו את עשרת השבטים מישראל, עשרת השבטים עבודים, בגלל שגרו שם והמקום גורם. רב לעזר ולערך לא הלך עם החברים שלו ליבנה, והלך אשתו, בעצת אשתו לדיובס. לגליל, יקרע לאתם, אם שכב הטליו, הוא נמשך, זה מושך. יעקר תלמודה, שכח את כל תורתו, ואחרי כמה זמן, חזר ליבנה, נתנו לו על יר התורה, לקרוא הוא לא ידע. היה מכריע את כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, עם כל גדולי ישראל בכף מאזניים, והוא בכף מכריע את כולם, אחרי כמה זמן חזר ליבנה. ואז בזמנם לא היה קורא בתורה. מי היה קורא בתורה? כל אחד שעולה קורא בתורה. נתנו לרב עזר רק לעלות לתורה. במקום לקרוא את הפסוק, החודש הזה לכם, קרא, החרש היה ליבם. אומרת הגמרא שהתחילו להגיד עליו תהילים שיחזור תלמודו. רבותיי, מישהו היום אמר לי, אשתו, בעצת אשתו, כולם הלכו ליבנה, שפתחו ישיבה למקום תורה, והוא נסע בעצת אשתו לגליל, לדיוס, ואיבד את תלמודו. איבד את הדרגה שלו שהיה כמעיין המתגבר שכל חכמי ישראל היה מכריע אותם. לא יכל לקרוא, כשחזר לישיבה, לא יכל לקרוא, לקרוא בתורה לא יכל. מה המקום גורם? כשמתרחקים מהצדיקים מהתורה, מה גורם? ושימו לב, אותו תלמיד של יוחנן בן זכאי, בכל אלפי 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 המשניות בכל התורה, אף פעם אחת לא מוזכר השם שלו. בגלל זה. רב לזר הלך, שהיה כמעיין המתקבר, הכל הלך, בגלל שהלך בעצת אשתו לאיזה מקום. הגמרא אומרת ביורד דעה, לפעמים אנחנו נמשכים, איך להתחזק בינתיים? אני פוסק חתנים שבאים אליי ואומרים, אנחנו קונים בשכונה חילונית, שכונה חילונית. אני אומר, אל תתחתנו, אל תגורו. תדחו את החתונה עד שתמצאו שכנים טובים. היית קונה בבניין שיש שם חולים במחלה מדבקת? יש מחלות טיפוס, שחפת, צרעת. לא היית קונה. היית דוחה את החתונה. למה זה יותר גרוע של הנשמה? למה הנשמה פחות חשובה מהגוף? ביורד דעה כתוב, איך כשעוף נופל והאיברים שלו התרסקו, איך יודעים אם הוא חי או מת? איך יודעים? אז הוא שמים אותו במים. אם העוף הזה או הדג הזה הולך עם הזרם כל הזמן, סימן שהוא מת. אם הוא חי, הוא ילך נגד הזרם. איש או אישה, אישה שהולכת כל הזמן עם האופנה, כל הזמן עם הזרם. אם היא הולכת כל הזמן עם הזרם, קודם כל היא צריכה להיזהר שלא תתחשמל. דבר שני, אם כל הזמן היא הולכת עם הזרם, סימן שאין לה שום חיות שלה. למה? דג! עוף חי, שיודע ללכת גם נגד הזרם, סימן שיש לו חיות שלו. אחים יקרים, טבע האדם להיות נמשך אחרי רעיו וחבריו, נוהג כאנשי מדינתו. זה הטבע. אין לנו עצה, זה לא בבחירה שלנו בכלל. אם נמצאים עם חברה רעה, שהיא המשפחה שלנו, שהיא ההורים שלנו, לא חשוב, מתקלקלים, זה משפיע. לכן הגמרא אומרת, אסור להסתכל על פני רשע, זה משפיע לדורות. זה לטמטם את המת הנפש. חזיר את לא אוכלת. למה זה יטמטם? זה יותר גרוע. למה חזיר מטמא את הגוף? להסתכל על רשע, זה מטמא את הנשמה. אז איך צריכים ללכת ברחוב עם עיניים סגורות? אני לא יודע. רבותיי היקרים, להיזהר. אשרי, עכשיו אני מבין למה דוד המלך התחיל את הפרקי דוד המלך. לא אשרי האיש שלומד תורה, לא אשרי האיש שהוא צדיק, שאשתו צדיקה, מתפלל מוקדם. אשרי האיש שלא הלך דעצת רשעים. ומושב, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישר. שאם הלך...
אומרים חז"ל, סופו לעמוד, ואם עמד, תלוי רק רגע אחד, תעלי רק רגע אחד, את עולה לסחירה רק לקחת מתקול של איזה עוגה. להסעיל משהו, כמה צריך לזה, זה משפיע, האווירה, ארס. אני מקווה בעזרת השם יתברך רבותיי היקרים, צריך הרבה תפילות. כלב בן יפונה, כלב בן יפונה, ויבוא עד חברון, לא כתוב ויבוא עד חברון, למה ויבוא, לא יבוא, ויבוא. אומרת הגמרא שכלב בן יפונה הלך למערת המכפלה והתחיל לבכות לאבות הקדושים, תעזרו לי שלא אתקלקל בעצת המרגלים, תעזרו לי שלא אתקלקל. המרגלים היו נשיאי ישראל גדולי הדור, וכלב בן יפונה פחד שיתקלקל. ובדברי הימים קוראים לכלב פשחור. למה קוראים לו פשחור? מלמד שהושחרו שיניו מרוב תעניות, נהיה שחור השיניים שלו, כדי שלא ייכשל בעצת המרגלים. האם יש פה מישהו שצם? אני צם מה שלא אתקלקל מהחברה הרעה. יש לי החילוני, אני צם מה שלא אתקלקל ממנו. אני צם מה שלא אתקלקל מהרשעים, מהכופרים. לא, בשביל זה מתקלקלים. בשביל זה נופלים, כי רבים חללים מפילה, בעצומים כל הרוגיה. זו מינות. אם כלב בן יפונה היה צריך לצום עד שהושחרו שיניו מתעניות, שלא יתקלקל מהחברה הרעה, איזה חברה רעה, גדולי ישראל, המרגלים. כמה תעניות אנחנו צריכים לעשות שלא נתקלקל מהחברה הרעה. כל החיים לצום. לצום לא להתקלקל, לא להתקלקל, לא להתקלקל. את שמה בשר טרי בפריג'ידר, למה? למה את לא שמה אותו בשמש? הוא יתליע. נזהרת ששמה בקירוש, בשר לא יתקלקל. נזהרים שמשהו לא יתקלקל. למה את לא נזהרת שהבת שלך לא תתקלקל? למה את לא נזהרת שהבן שלך לא יתקלקל? בעלך לא... שאת לא תתקלקלי. למה את לא נזהרת? שאומרים על בשר, כאילו בשר יותר מאשר הנשמה של כיסא הכבוד? השם נתן לך, כל בוקר את אומרת, כל בוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה היא, טהורה. אתה בראתה, אתה יצרת, אתה רפחת בי, ואתה משברה בקרים, ואתה עתיד להתלמד להחזירה בי, עתיד לבוא. למה ללכלך את הנשמה היקרה שחוצבה מכיסא הכבוד? למה להיזהר? כמה תיזהר, אם יהיה לך שעשרת פנינים אמיתיות, יהלום הגדול אמיתי, איך את נשמרת עליו? אוי, אוי, לא, לא, זה התחיל נשמרת עליו. מה עם הנשמה מסכנה? מהי הנשמה, הנשמה אשמה שנכנסה בך? תהיה אשמה. תדעו לכם, שהנשמה כל לילה עולה לכיסא הכבוד, והקדוש ברוך הוא גוזר עליה לרדת. היא לא רוצה לרדת. ריבונו של עולם, אל תבואי איתי עוד פעם. כמה לשון הרע היא דיברה האישה הזאת? איך היא הולכת? איפה היא הלכה? מה היא עשתה? מה אני אשמה? והקדוש ברוך הוא גוזר עליה. תלכי, תרדי. זה הכוונה שאומרים, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי. למה שאתה החזרת בי נשמתי? למה היא לא רצתה לחזור, רצתה להישאר למעלה? בשביל זה הרבה אנשים לא קמים בבוקר. רבה אמונתך, תודה השם. למה? אתה תודה רבה שנתת בי אמון, נתת בי עוד יום לחיות. רבה אמונתך. אלוקים, אני מודה לך מאוד, שלמרות שהנשמה לא רצתה לרדת ולא רצתה לחזור, אתה החזרת לי אותה עוד יום, אתה נותן לי עוד צ'אנס, עוד יום. באמת היום הזה, למרות שהיו 3,888 ימים, לא כל כך בסדר, לשון הרע וצניעות וזה. אני היום הזה אתחיל בסדר. אני מקווה שמהיום הזה הנשמה תהיה תורה, ניקח אותה תורה, קיבלנו אותה תורה, אם לא נעשה אותה יותר תורה, לפחות לא נלכלך ונקלקל אותה, ונזכה כולנו לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן. הרב הגאון, הרב נסים מגן, בואו נעשה עוד תשובה.